טוב, שלום לכולם. אנחנו נמצאים באזור כוכב השחר, באזור במועצה אזורית בנימין, מרחק של רבע שעה מכביש הבקעה, כביש 90, ממש על דרך חלון. אנחנו יכולים לראות פה תופעה מאוד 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 מעניינת. תשימו לב למה שקורה כאן. יש פה התיישבות שהיא לא התיישבות קבע של בדואים שמגיעים לפה אחת לתקופה, אבל שימו לב לפרט המעניין הבא, שימו לב למבנה החדש הזה. לפני כמה חודשים היו פה נציגים של האיחוד האירופאי שבאו לעשות טקס חנוכה למבנה ולקהילה הזו, כשהמטרה היא בעצם לרתום את ההתיישבות הבדואית, לעצור את הנדידה שלה ולוודא שהיא תשתקע כאן ועל דרך חלון. בעשור האחרון נבנו בשיטה הזו עשרות בתי ספר בכל רחבי יהודה ושומרון בשטחי C, ובעצם זה הדרך להשתלט. המבנה הזה הוא לא חוקי, ולמותר לציין שהמינהל האזרחי, כשמדובר בבנייה בלתי חוקית פלסטינית, היה כושר תגובה שלו, הוא אלוף, וזאת בעיה, בעיה אסטרטגית. אנחנו נמצאים לא רחוק מהיישוב מעלה מחמש על דרך חלון, צופים לכיוון צפון מערב, ובעצם רואים המון המון נקודות שחורות באופק על הרכס. ואנחנו יכולים לראות כל נקודה שחורה כזאת, זה בעצם התיישבות בדואית קטנה, וביחד הן יוצרות כמו בלוק, שבעצם המטרה שלו הוא לבודד את מרחב היישובים, אופרה, שילה, כוכב השחר, מאזור גוש אדומים. זה ממש בנייה מאוד מאוד אסטרטגית. שימו לב מה שקורה כאן, יש לנו חווה סולארית מתקדמת, עם כל האבזור הדרוש, בלב מעל בדואי שנראה יחסית מוזנח, אלא אם כן מסתכלים על סוגי הרכבים שיש כאן, תאמינו לי, לא חסר. מי בעצם הציב כאן חווה סולארית שכזו? לא אחר מאשר כמובן האיחוד האירופאי. האיחוד האירופאי מספק לכל אותם הבדואיות שראינו קודם, גם בתי ספר שהוא מקים, גם מתקני מים, גם מתקנים סולאריים, לא מכיוון שהאיחוד האירופי חרד לרווחתם ולתנאי החיים של הבדואים בפאתי בקעת הירדן וביהודה ושומרון, אלא מכיוון שמאוד מאוד חשוב לאיחוד האירופי לסכל כל אפשרות של מדינת ישראל לממש את ריבונותה בבקעת הירדן, בגוש עציון ובכל מקום שהוא מה שנקרא מזרחה מכביש 6.